אמא, תגידי פטיבר. תגידי רגע. יפה, תגידי פטיבר. פטיבר. תגיד פטיבר. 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 היקרים, מאחלת לכם הרבה מזל טוב ליום הולדת 70. חוגגים לאלדו קצת באיחור בעקבות המלחמה, אבל עושים לכם ממוצע. בממוצע אתם בני 7, אז הרבה ברכות, רק בריאות ושמחה והצלחה, וכולנו מאוד מאוד אוהבים אתכם ומודים לכם על זה שאתם בחיים שלנו ושאכפת לכם ואתם תמיד רואים ושואלים ובאים ונותנים ועושים. אתם אנשים מדהימים, שניכם זכיתם אחד בשני ואנחנו זכינו בכם, ותודה רבה שאתם חלק מהחיים שלי, אתם משמעותיים מאוד בחיים שלי, אתם יודעים את זה. מכל הבחינות אתם גם דודים וגם חברים וגם הכל מהכל, ואני מודה לאלוהים שיש לי אתכם בחיים שלי ושאני קרובה אליכם, וגם הילדים שלי שולחים הרבה מזל טוב ואהבה, רומי וליאו, עם חיבוק מאוד מאוד גדול, וזהו, נשיקות. כיוון שהגעתם אחים אהובים ויקרים אלדו וויקו לגיל ה-70, צריכים אתם לברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. גיל שיבה, כלומר מלא ושלם בימים, שעל פי הקבלה מספר 7 הוא שלם, ונוהגים אז סעודה, וזה נחשב לסעודת מצווה, שזכה להשלים את ימיו. אחים אהובים ויקרים אלדו וויקו, הלב הענק שלכם והמסירות נפש להגיע לכל שמחה, לעזור ולתמוך בכולם, ועוד אלפי תכונות ומעלות הטובות שיש בכם, מאירות באור יקרות על כל המשפחה, ואתם שם בשביל כולם, דואגים וחושבים, יזכה אתכם השם יתברך שמו, בעוד שנים טובות, בבריאות מלאה שמחה אושר סביב לכל משפחת ללום ואסולין, אוהבים אתכם אהבת נפש ממש. ממני פרלי אחותכם וגיסכם חיים, מכל המשפחה שלי אוהבת אתכם ממש, אהבת נפש גדולה. לוויקו ולאלדו, מזל טוב ליום הולדת של שניכם. השם יברך אתכם בכל טוב. אתם משמחים אותנו כל הזמן בכל שמחון שלנו. גם לכם בעזרת השם אנחנו נשמח איתכם להארכת ימים, לפרנסה טובה ולכל טוב. השם יברך אתכם. אוהבים אתכם. בריאות, אושר, הצלחה. אוהבים אתכם ועוד מלא. הרבה שנים משותפים. אמן ואמן. רק בריאות. בישיבות בבית קפה. עוד הרבה מסעדות וחיולים. בקיצור, אוהבים אתכם מלא. מזל טוב. לוויקו ואלדו היקרים, מזל טוב לרגל יום הולדתכם, מאחלים לכם בריאות ושמחה עד 120. מזל טוב. ויקו ואלדו היקרים, גיל 70, גיל גבורות, איזה זכות, איזה כיף לראות אתכם בריאים ושלמים. אחרי שאמא בירכה אתכם לקחה לנו את כל המילים, אבל ודאי שתמיד יש עוד מילים לאחל לכם, כי אתם אנשים יקרים, גם בלב, גם בנשמה, כל פעם עוזרים, כל פעם. אין יום הולדת שאתה לא מתקשר לכל אחיינים, ומאחל להם מזל טוב, ודואג, ומפרגן, ומעריך, אתה ואלדו.
מאחל לכם עוד ימים ושנים ארוכים של בריאות ואריכות ימים, נחת ושמחה ואושר והרבה הרבה הרבה מזל טוב. מזל טוב לויקו ואלדו היקרים, לרגל יום הולדתכם עד 120 שנה, שהמזל תמיד יהיה לכם פנים ויהיה לכם שפע, ברכה והצלחה, שתצליחו בכל מעשי ידיכם, אמן. אוהבים אתכם מאוד. נתן וסימה והילדים, ללו, מזל טוב. מזל טוב. אלדו וויקו היקרים, המון המון מזל טוב. שיהיה לכם המון שנים טובות, שמחות, בבריאות, אושר ושמחה. תמשיכו להיות מדהימים כמו שאתם. אוהבת אתכם מלא. גם הולדת שמח. ויקו ואלדו האהובים שלנו מאוד ויקרים, אני אוהבת אתכם. כל משפחתי רם בנימינה, מאחלים לכם מזל טוב גדול גדול מכל הלב. ויקו ואלדו יקרים שלנו, הגעתם לגיל מבורך, תודה לשם. מאחלת לכם, לגילכם המיוחד, עוד מלא שנים מבורכות, שהשם ייתן לכם נחת, שמחה, בריאות הגוף והנפש, ואת כל הטוב מאיתו, שכל חייכם תמשיכו לצחוק, ליהנות מהחיים. אוהבת מלא קרן. ויקו ואלדו היקרים, איזה אושר לחגוג איתכם 70 שנה של נתינה, של אהבה ושמחה. אתם תמיד הראשונים לזכור, לברך בכל חג ומועד. והיום אנחנו רוצות להחזיר לכם. באהבה גדולה מאחלים לכם בריאות, אושר, צחוק אינסופי יחד, עם כל המשפחה לשנים ארוכות ושלבות. אוהבות אתכם. החיות הקטנות, מימי ומירית. לויקו ולאלדו מזל טוב בגיל 70, שתזכו בעזרת השם לאריכות ימים ושנים, ובעזרת השם בבריאות איתנה ולהצלחה בכל מעשי ידיכם, ובעזרת השם תזכו לשנים רבות ונעימות בעזרת השם. ואני מתנצל על זה שאני לא יכול להגיע, ושיהיה לכם כל טוב.